ומי שרוצה להבין, זה עיקר עבודת ראש השנה. אין כמעט שום עבודה בראש השנה. מי שיתבונן על העבודה של ראש השנה יראה שאין בראש השנה שום עבודה אחרת. לא מתפנים בראש השנה לא על איך יכתבו אותנו ולא על כלום. שימו לב, כל עבודת ראש השנה זה המלאכת המלך. מי שחושב אחרת, שילך ללמוד א' ב'. המלאכת המלך. ותמלוך אתה השם לבדיך. המלאכה, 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 המלאכה. אם בניי אמרו לפניי בראש שנה מלכויות, כדי שתמליכוני עליכם זיכרונות שיראה זיכרונכם לפניי לטובה, ובמה בשופר. פעם יוחד בשופר, המלאכת המלך. בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך אדוני. כל עניין של המלאכה. השופר בא מאלו של יצחק. אלו של יצחק, המלאכת המלך, אברהם אבינו, ממליך את הקדוש ברוך הוא לגמרי, ובניסיון הכי קשה בעולם עומד. זה המלאכה. כל מטרת ראש השנה זה המלאכה.